אחד מיסודות הפרשה, הפרשיות שאנחנו עוסקים בהן, פרשות האבות, מלמד אותנו הרמב"ן בתחילת פרשת לך לך, שכל מה שאירע לאבותינו יאירע לבנים. כלומר, המעשים של האבות הם מעשים שאחר כך נמצא אותם בצורה כזאת או אחרת אצל הבנים. ככה הרמב"ן אומר, כל מה שאירע לאבות יאירע לבנים. יש כאלה שלוקחים את המשפט הזה, קצת משנים אותו, ואומרים, מעשה אבות סימן לבנים. זאת אומרת, לא כל מה שאירע לאבות יקרה לבנים, אלא מעשה אבות, מה שהאבות עושים, זה סימן לבנים. אז אני חושב שאפשר לראות במעשה אבות הרבה הרבה סימן לנו כבנים בעניין המלחמה. אברהם אבינו נלחם כנגד ארבעת המלכים. ואחרי המלחמה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אומר אל תירא אברהם, שכרך הרבה מאוד. על מה אברהם לכאורה היה צריך לפחוד אחרי המלחמה? אומרים חז"ל שאברהם אבינו פחד שמא הוא הרג אנשים חפים מפשע. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תירא אברהם. דע לך שבמלחמה, שאדם עושה מלחמה צודקת, אין לו בעצם חשש בכך שהוא אולי יפגע בחפים מפשע כאלה אחרים. מלחמה זה מלחמה, מלחמה להשם. ובמלחמה להשם צריך לעשות מלחמה. וגם אם במלחמה אנחנו פוגעים אולי בחפים מפשע, אם יש כאלו בכלל, אזי אל תירא אברהם, שכרך הרבה מאוד. אז אם כך נלמד ממעשה אבות לנו, כסימן לנו, איך צריך לנהוג במלחמה, לא לירא, אלא לנצח את המלחמה, ואז בעזרת השם יבוא שלום לארץ.